החמים והנעימים, דברים היוצאים מן הלב, נכנסים אל הלב. אנחנו נמצאים ימים ספורים לפני ראש השנה, שהוא בעצם היום המרכזי של עם ישראל, כי כשם שהראש מנהיג את כל האיברים, ככה היום ראש השנה משפיע על השנה כולה. ראש השנה נקרא בלוח היהודי בשם חג הזיכרון. אנחנו אומרים בתפילה כמה פעמים בראש השנה, אלוקינו ואלוקי אבותינו מלוך על העולם כולו, זוכרנו בזיכרון טוב לפניך, אנחנו תוקים בשופר. בעצם יום ראש השנה בהיסטוריה הוא היום של יום בו האדם. לפני 5,781 שנה, יום בו האדם, יום שישי למעשה בראשית. העולם נברא בחפי באלול, יום ראשון למעשה בראשית, שיחול ביום שני הבא. ויום בו האדם זה יום השישי למעשה בראשית. כלומר, היום ההולדת של העולם זה חפי באל. ואנחנו מציינים את ראש השנה כיום בו האדם. בתפילות אנחנו אומרים, זה היום תחילת מעשיך, זיכרון ליום ראשון. זה היום תחילת מעשיך. זה לא תחילת מעשיך, כי תחילת מעשיך זה ביום ראשון למעשה בראשית. ובכל זאת זה נוסח התפילה, זה היום תחילת מעשיך. עלינו להבין מדוע היום הזה שבו נברא האדם זה נקרא תחילת מעשיך. כשמעיינים במפרשים על הפסוק, הביאור מאוד פשוט. כל העולם וכל הבריאה זה בעצם הכנה ואמצעי בשביל האדם. בלשון חכמינו, העולם נברא כדי שהאדם יוכל להיכנס לסעודה מיד. סעודה אין הכוונה לומר אכילה, סעודה הכוונה לומר תבוא למקום מוכן ותוכל להתחיל את השליחות שלך בעולם. כל הנבראים בעצם, כלומר הדומם, הצומח, החי והמדבר, שנבראו לפני האדם, מטרתם לתת לאדם את האפשרות לבצע את השליחות האלוקית המוטלת עליו. בלשון דוד המלך בספר התהילים, אחור וקדם צרתן. בראת אותי אחור, אחרון למעשה בראשית, וקדם. מבחינת מעלה, האדם הוא נזר הבריאה. נברא אחרון בזמן כדי שיקח אחריות על כל הדברים שנבראו לפניו. לכן אנחנו קוראים ליום הזה, זה היום תחילת מעשיך, כי אם אין אדם ויש בריאה שלמה, אין מי שיפעיל את העולם, ינהל את העולם, ישתמש בכוחות ובאוצרות טבע המופלאים שבורא העולם שם בתוך העולם. אבל יוצא מכאן דבר מאוד מעניין. מבחינה כמותית, לפני ברוע האדם נבראו שמיים וארץ, האור והחושך. בתורת הסוד מבואר שאפילו הזמן נברא ביום הראשון. תפיסה אנושית זה לא מובן. מה הפירוש שהזמן נברא? זמן זה לכאורה דבר שהוא קדום בעצם. אבל כשלומדים קצת בפנימיות העניין, מבינים שזמן זה גם דבר מוגבל ויש לו התחלה. על כל פנים, הבריאה כולה, דומם, צומח, חי, מדבר, עופות, חיות, בהמות, מלאכים, עולמות עליונים, כולם נבראו לפני האדם, והאדם נברא יחידי, הוא וחווה, זוג. ולא נותנים את האחריות על כל הבריאה כולה, וחוגגים את היום הזה כהתחלה וכראש בכל השנה כולה. אנחנו מכאן למדים דבר מאוד חשוב לחיים
היומיומיים שלנו, החיים של האדם נגזרים מדברים שהם אמצעי ומדברים שהם מטרה. בשפה יותר ברורה, החיים יש בהם דברים שאנחנו עושים באופן כמותי, וישנם דברים שהם איכותיים. האדם חייב לישון כמה שעות, האדם חייב לאכול, האדם חייב לצאת לפרנסתו. בעצם ניקח את חיי האדם, נמצא שרוב זמנו הוא מתעסק בדברים שזה בגדר אמצעי ובגדר של כמות, והרגעים האיכותיים והרגעים התכליתיים הם מבחינת השעון והזמן הרבה יותר קצרים. אדם יוצא למלאכתו כדי לחזור לביתו. כשהוא בא לבית הוא רוצה לשבת עם המשפחה וכולי, הוא נמצא כמה שעות בבית, והוא יוצא מהבוקר, רוב היום הוא נמצא מחוץ לבית. איך שלא יהיה במה שהאדם מתעסק, אבל בדרך כלל הבית והמשפחה זה הדבר החשוב לאדם. למרות שבעצם גם אם האדם נמצא רוב זמנו מחוץ לבית, זה חלק מהשליחות האלוקית שהאדם נבחן בה דווקא ביותו מחוץ לבית, לראות האם הבית והחוץ עומדים במציאות אחת, כלומר שאין סתירה ואין פיצול אישיות בין ההנהגה האישית בבית ואיך שאני מדבר בחוץ. הרבה פעמים קורה שההתנהגות בחוץ היא יותר הולמת ויותר מתאימה ויותר מכובדת מאיך שאנחנו מרגישים בבית ומרשים לעצמנו להתנהג בבית. איך שלא יהיה הבית של האדם, האדם מרגיש פתוח, ובוודאי שהסגנון והלבוש וההתנהלות בבית שונה, אבל בכל זאת זה אדם אחד. והאדם הזה יש לו שליחות על הבריאה כולה. זאת אומרת, אומרים לאדם, תדע, השליחות שלך צריכה להיות איכותית ולא כמותית. נכון שמצטברים המון דברים שצריכים לסדר, אבל עלינו לבדוק את עצמנו בחלק האיכותי שלנו. כלומר, באותם דברים איכותיים, שזה בעצם עיקר האדם ושליחותו בעולם, זה בעצם מעלה, וזה בעצם נותן הצדקה לכל הזמן הכמותי, ולכל הדברים שהם בגדר אמצעי, ברגע שהמטרה היא מטרה מוארת, והמטרה היא מטרה חיובית ומרוממת, זה מצדיק ונותן משקל לכל הזמן שהשקענו בדברים שהם בגדר היו אמצעי. והאדם צריך לשאול את עצמו מפעם לפעם, האם אני באמת כמו האדם הראשון, לוקח את האחריות על הכמות, לוקח אחריות על הדברים שהם בגדר אמצעי, והאם אני יודע בכלל לומר מה אמצעי ומה מטרה? האם יש לי את ההבחנה מה תפל ומה עיקר? האם יש לי את ההבחנה לדעת מה זה כמות ומה זה איכות? איפה אני משקיע בדבר מבחינת הזמן באופן כמותי הרבה, אבל אני יודע שזה רק הכנה לדבר איכותי שעליי לעשות לאחר מכן. וזה האדם צריך הרבה תבונה והרבה הסתכלות פנימית והבנה קודם לראות את הדברים נכון. כי לפעמים קורה שאנחנו קוראים לדברים שהם תפילים בתור דבר עיקרי, אנחנו משקיעים בזה ושוכחים שבכל אופן הדבר הזה הוא רק תפל ואמצעי. אז ראשית כל עלינו לדעת אמצעי, תפל, עיקר ומטרה, ולדעת לכוון את הדברים למטרה ולחלק האיכותי. איך עושים את זה? האדם נקרא בשם אדם. יש לאדם כמה שמות, איש, אנוש, גבר. אנחנו קוראים לאדם הראשון אדם. נכון שבתורה לאחר מכן מובא גם השם איש וגם גבר, אבל אדם נקרא אדם הראשון. הפירוש הפשוט מדוע הוא נקרא אדם, כי הוא נוצר אפר מן האדמה. ויצר השם אלוקים את האדם אפר מן האדמה. זה הפירוש הפשטני. אבל בעומק יותר, הסיבה שאדם נקרא אדם, מלשון אדמה לעליון. הוא דומה לעליונים. כל הברואים כולם נבראו בידי בורא העולם, ויש בכל דבר נקודה מעניינת שמייחדת אותו, שאין בנבראים האחרים שדומים לו, וצריך תמיד למצוא את הנקודה המעניינת והייחודית. אבל אדם, כל המציאות שלו, מראשו ועד רגליו,
זה דומה לעליון. ומה זה דומה לעליון? העולם נברא בעשרה מאמרים. כשלומדים קצת תורת הסוד, העולם נברא באמצעות עשר ספירות. כלומר, יש כוח אלוקי שנקרא חוכמה, יש כוח אלוקי שנקרא בינה, יש כוח אלוקי שנקרא דעת, חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד, יסוד, מלכות. הכוחות הללו נמצאים אצל כל אחד מאיתנו. וברגע שהאדם מכוון את החוכמה שלו לחוכמה העליונה, את הבינה שלו לבינה העליונה, ואת הדעת, ואת כל הכוחות עד המלכות שבתוכו, אז הוא נקרא באמת בשם אדם אדמה לעליון. כלומר, אדם עומד כל הזמן על קו התפר. האם אני נקרא אדם כי אני אפר מן האדמה? ואני רגלי על הארץ, ואני רואה את האדמה, ועומד טוב, יציב, יצוק על הקרקע, ואני כל דבר בודק מבחינה ארצית איך הדברים מסתדרים. כי אני אדם, ואני מבין, אבל אני מסתכל כלפי מטה, או שאדם שונה מכל הברואים, שהוא הולך על שתיים, ויש לו את האפשרות להרים את העיניים למעלה. יש פתגם בתורת החסידות, הבהמה מעולם לא ראתה את השמיים. כלומר, אין לה את האפשרות, כי היא הולכת באופן כזה שהיא רואה את הארץ. חסד עשה השם עם האדם, שמהלך על שתיים ולא על ארבע, שיכול כל הזמן להרים עיניו למעלה. להרים עיניו למעלה כפשוטם של דברים, ובעיקר לפי המשמעות הפנימית של הדברים, להסתכל כלפי מעלה ולשאול את עצמי, רגע, אני הרי אדם שיש לי אחריות על הבריאה כולה, ובוודאי על הסובבים אותי, ואני נקרא אדמה לעליון. האם במה שאני עושה כרגע רואים עליי שאני אדמה לעליון? האם רואים עליי את העניין האיכותי שלכן אדם הראשון נברא יחידי, הוא וחווה, ולא באופן כמותי, כדי לומר לכל אחד מאיתנו, גם אתה האדם שאתה יחידי, במקום שאתה נמצא, במשבצת שאתה נמצא, ובכישורים שהאלוקים חנן אותך, אתה יכול בכל רגע להיות אדמה לעליון. או שרואים אצלי בעיקר את האפר מן האדמה, וקשה להבחין את ההבדל ביני לבין הבהמה, מלבד זה שאני הולך על שתיים ויש לי תבונה. הרי זה שאדם מתברך בתבונה, זה המטרה שהשכל יסתכל כלפי מעלה. אם השכל מסתכל כלפי מטה, כלומר שאדם עם התבונה שהאלוקים חנן אותו, משתמש בעיקר לשפר את הנוחיות שלו, ובעיקר לשפר את האני ואת האגו שלו, ויש לו תבונה איך לעשות את זה, אז במילים אחרות זה בהמה מתוחכמת. הוא עדיין לא נקרא בשם אדם. הבהמה יש לה אינסטינקטים, ויש לה שכל מוגבל להבין דברים מסוימים, ואותך השם חנן בכוחות להבין עוד יותר, להבין את החיים יותר טוב, ולשפר את רמת החיים שלך יותר טוב, אבל בעצם אנחנו עומדים על אותו מכנה משותף. או שהאדם הוא אדמה לעליון, הוא אומר, שואל את עצמו רגע, מה השליחות הנפשית שלי בזה? מה החלק הרוחני שלי בזה? כי אני ראה אדם אדמה לעליון. כשמגיע ראש השנה, יש לנו כל חג את המשמעות שלו. פסח יציאת מצרים, האם אני יוצא מהמיצרים שלי? או שאני עד הרבה מחפש עוד מיצרים ומגביל את עצמי. סוכות, חג שמארחים, חג של ענני הכבוד, חג שאנחנו עושים זכר לניסים שהאלוקים עשה איתנו במצרים, שבועות, חג מתן תורה. מה זה חג ראש השנה? מה אנחנו מסמלים כאן? איזה אירוע היסטורי היה לעם ישראל בראש השנה? לא יציאת מצרים, לא ענני הכבוד שליוו אותנו במדבר, לא מתן תורה. מה קרה ביום הזה? אתה קיבלת אחריות על כל הבריאה. זה חג של אחריות. חג שאומרים לך, תהיה אחראי, תהיה איכותי, תזכור שהיום אתה נברא לפני אדם הראשון כלל את כל האנושות כולה, ואתה צריך לקחת אחריות על הסביבה, ואחריות לא של אפר מן האדמה, אלא להביא את האדמה לעליון שיתחבר עם אפר לאדמה. כלומר, למצוא איך שהחיים הגשמיים שקשורים עם האדמה, והחיים הרוחניים הנפשיים שמרמזים על אדמה לעליון, מתחברים יחד. איך אנחנו מסמלים את העניין הזה בראש השנה? מצוות היום זה תקיעת שופר. מה יש בתקיעת שופר? מדוע אנחנו תוקעים בשופר?
הפסוק אומר לתקוע בשופר. כל מצווה יש איזה סיבה, איזה טעם. מה טעם המצווה? רבי סעדיה גאון כתב כמה וכמה טעמים. הרמב״ם כותב טעמים על מצוות שופר. פירוש הפשוט, המנהג היה להכתיר מלך שתוקים בשופר. החצוצרות וכל שופר, הרי הוא לפני המלך השם. אנחנו כביכול ביום הזה מכתירים את הקדוש ברוך הוא למלך. כל התפילה, אלוקינו ואלוקי אבותינו, מלוך על העולם כולו. מה זה מלוך על העולם כולו? ואם אנחנו לא נמליך אותו, הוא לא יהיה מלך? הוא זקוק לנו? מה זה מערכת בחירות? יש כאן מועמדים שונים, ואנחנו בוחרים בו? ואם לא נבחר בו, אז הוא לא יהיה מלך? ואם לא נבחר בו, יש מישהו אחר שיחליף אותו? מה זה סגנון הבקשות? אלוקינו ולוקי אבותינו מלוך על העולם. הוא צריך את הבקשה שלי להיות מלך? אנחנו אומרים בפזמון שכולם מכירים, אדון עולם אשר מלך בטרם כל יצור נברא. עוד לפני שהיו נבראים, הוא היה מלך. אם הוא מלך שנוצר בזכותנו, כזה מלך אנחנו לא צריכים. כזה יש לנו הרבה. זה מלך בשר ודם, שהיום בוחרים בו, מחר מחליפים אותו. אבל אנחנו מדברים על מלך העולם, שהוא מלך טרם כל יצור נברא. אז הוא לא זקוק למלוכה שלנו. אז מה זה התקיעת השופר? אני תוקע בשופר? אני אומר, תמלוך עלינו. ועוד פעם תוקים, ועוד פעם תוקים. זה הסמל של תקיעת השופר. אז יש לפי פשוטם של דברים, כמו שאמרנו, סמל כזה, שופר מלשון שפרו מעשיכם, שופר מלשון התעוררות, חשבון נפש. אבל לפי מה שאנחנו אומרים בתפילה, זה להמליך את הקדוש ברוך הוא כביכול כמלך. הוא זקוק לזה? מה כוונת הדברים? זה נושא עמוק וארוך בתורת החסידות. אומר בתמצות מה המשמעות של העניין. בורא העולם לא צריך שאנחנו נמליך אותו למלך. הוא מלך בעצם. בקשת המלוכה, הכוונה לומר, אני רוצה את המלוכה שלך. מה ההבדל בעברית, בלשון הקודש, בין המושג מלוכה למושג ממשלה? בלשון הקודש, בספרי הדקדוק, הרמב״ם כבר כותב את זה, שממשלה זה בעל כורחו ומלוכה זה ברצון. מלכותו, אומרים בנוסח התפילה, מלכותו ברצון קיבלו עליהם. ממשלה, מושל בעל כורחו, הוא מושל. מושל בו, רודה בו. מלך זה בא מרצון של העם. הקדוש ברוך הוא מבקש ככה, אני מלך, ואני קורא את העולם, מהווה את העולם. אני רוצה לראות מכן שאתם שמחים במלכותי, שאתם רוצים את המלוכה שלי. אם אתם רוצים את המלוכה שלי, ואתם מביאים את זה במעשים, אני לוקח אחריות על העולם. ובוודאי שאני אקח אחריות, אבל הערת הפנים, והאחריות שאני אקח על העולם באופן מואר, טוב, חיובי, לטובה ולברכה, כמה שהנתינים יביעו רצון שהם שמחים עם המלכות שלי ורוצים לעשות מה שאני מבקש, המלכות שאני אהיה עליהם זה לא יהיה ממשלה בעל כורחה, זה יהיה מלכות ברצון. איפה אנחנו רואים את זה במילים של התפילה? כשאנחנו פונים לקדוש ברוך הוא בראש השנה, בעשרת ימי תשובה, ביום הכיפורים, אנחנו אומרים, אבינו מלכנו. מה זה אבינו מלכנו? בעצם אתה אבינו. ואנחנו קשורים איתך כבנים אליו, כרחם אב על בנים. אבל אנחנו בשר ודם, ואתה מלך העולם. ויש ריחוק ערך בין בורא לנברא. אנחנו מרגישים שאתה גם מלך עלינו. מבחינת הנשמה האלוקית, אנחנו מרגישים תמיד בנים קרובים. מבחינת הגוף, מבחינת החלק החיצוני, שזה אפר, וזה נברא, אנחנו מרגישים את האפסיות שלנו, אנחנו אומרים לגבי זה יש לנו ריחוק ערך במלך. כשהעם מביע רצון שהם רוצים את המלוכה, הקדוש ברוך הוא מולך על העולם ברצון, בשמחה ובאהבה, והוא לוקח אחריות שהשנה תהיה שנה טובה. כלומר, כפי האופן הפנימי שאנחנו מביעים את הרצון הטוב, שאנחנו שמחים עם המלכות שלו ולוקחים ברצון טוב את ההוראות המוארות שהוא נתן לנו ומשתדלים לעשות את הדברים כראוי, וזה אנחנו פועלים שהמלוכה תהיה יותר ברצון.
כלומר, אפשר להכריח את המלוכה של הקדוש ברוך הוא, הוא יהיה מלך והוא יעשה מה שהוא מבין, והוא יכול להיות מלך ברצון. מלך ברצון, הכוונה לומר, יש כאן הארת הפנים, יש כאן חיבור. לא רק של מלך, אלא גם של אבא, ובעיקר של אבא. וזה בעצם הבקשה של ראש השנה. והימים של עשרת ימי תשובה, שהם בעצם כנגד העשר הספירות, זה ימים שאדם צריך בהם כל יום לבדוק האם החוכמה שלי זה הדמה לעליון, דומה לחוכמה העליונה. האם הבינה שלי דומה לבינה העליונה. בשביל זה האדם צריך קצת להבין מה זה חוכמה, מה זה בינה, מה זה דעת. להכיר יותר את הכוחות הפנימיים שבתוכו. אותם עשר כוחות שיש לכל אחד מאיתנו. לכל אחד יש כוח של מלכות, יש לכל אחד יסוד, התקשרות לעשות דברים בצורה פנימית. לכל אחד יש עוד, הודיה ותודה ויופי. לכל אחד יש נצח מדעת הניצחון. לכל אחד יש חסד וגבורה, רצון להיטיב. ורצון לעמוד על דברים ולעשות אותם במדויק, להיות גיבור במקום הנכון. ולכל אחד יש את הכוח של הדעת. הדעת זה הפנמה. להתחבר לדברים, להתקשר אליהם. לא רק שאני מבין את הדברים, אני מרגיש את הדברים. כפי שמבואר בעריכות בתורת החסידות, להבין היטב כל אחד למצוא את עצמו, איכן הכוחות האלו נמצאים בתוכו, ואיך הוא איתם אדמה לעליון. זה בעצם החג של ראש השנה. אם נסכם את הדברים, הנקודה הראשונה שעלינו לזכור, ראש השנה אנחנו מציינים איכות מול כמות. מציינים חג של אחריות. זה חג שאומרים לך, אתה אחראי על הבריאה. על מי? על הכל. כל דבר שאתה שומע, כל דבר שאתה רואה, כל דבר שבא במגע איתך, תחשוב איך אני יכול להועיל, איך אני יכול לשפר, איך אני יכול לרומם, איך אני יכול לתקן. אתה נברא אחרון, אבל אתה קדום לכל. נתנו לך אחריות על הכל. ושכל אחד עושה את הדברים הללו בצורה אחראית ושמחה בדלת אמות שלו, אז כל אחד בעצם מלך באזור שלו. כשרואים אותו אומרים, זה אדם שהוא מתנהג כמנהיג, אבל איזה מנהיג? שהנתינים שלידו שמחים להיות לידו. זה הנקודה הראשונה. הנקודה השנייה, לבחון את עצמנו עד כמה אנחנו רוצים את המלוכה. כמה אנחנו רוצים. הרצון למלוכה גורם שמצידו יתברך, המלוכה תהיה ברצון, בשמחה, באהבה. מברכים שנה טובה. ברכת השנה טובה זה תוצאה מקבלת המלכות. אם אני מקבל אותו כמלך, אז הוא אחראי עליו. אז יהיה שנה טובה ומתוקה. זה התפקיד של המלך. כלומר, שנה טובה זה תוצאה וסימפטום לזה שהוא המלך, הוא מלך ברצון. אם הוא המלך ברצון, אני מקבל אותו באהבה ובשמחה, אז הוא יעשה את הדברים הטובים כמלך, שהוא מבין מה הכי טוב בשבילי. כלומר, אנחנו מאחלים שנה טובה, מתכוונים לומר, תקבל את המלכות, תקבל על עצמך את הדברים ברצון ובשמחה, אם המלך לוקח עליך אחריות, זה יהיה לטובה ולברכה. הנקודה הזאת היא של הרצון שהשם ימלוך עלינו, זה השופר. השופר זה משהו שהוא קול פשוט, הוא לא קול מוזיקלי. זה לא יצירה מוזיקלית מופלאה. תוקעים בשופר. זה בעצם אמירה פנימית. אני מהלב שלי אומר, אני שלך. יש צעקה שבאה עם מילים. אני אומר איזה משפט בנוי לתלפיות. יש לפעמים שאני בוכה ורואים בבכי שלי איזה רצון אז. יש לפעמים שאדם נמצא בשתיקה. לשון הזוהר זה נקרא קלה פנימה דלא השתמה. כל פנימי שאני לא מסביר את עצמי, אבל אני אומר, אני שלך. כמו שאומרים, שתיקה. מישהו שותק ובעיניים אני רואה שהוא מביע משהו. אם בראש השנה היינו מביאים יצירה מוזיקלית, זה היה מאוד יפה. אבל לא היה כאן את הביטול שכולנו עומדים כאחד ואומרים, ריבונו של עולם, אתה המלך. זה שר יותר יפה, זה שר פחות יפה. השופר אומר, אנחנו כולנו כאחד תוקים, והתקיעה הזאת זה צעקה, אבא, אנחנו שלך. אבא, אנחנו רוצים להיות איתך, רוצים להיות קשורים איתך. זה כל השופר, זה צעקה פנימית, מעומק הלב. אבא, אני שלך, ואני רוצה להיות איתך. אם טעיתי משהו, טעיתי, אני רוצה תמיד להיות איתך. אני רוצה לקבל את ההוראות המוארות שלך, לעשות את הדברים נכון, איך שאני מבין את הדברים, ולפי ההוראות שאתה נתת לי. זה הבקשה מלוך על העולם כולו בכבודך. יעזור השם יתברך, שבעזרת השם, ייקח כל אחד מאיתנו את האחריות האיכותית על המעשים שלנו, להשתדל להיות יותר איכותיים במעשים, במחשבות, לא לוותר על הכמות, לא לוותר על האמצעי. בורא העולם ברא את העולם ששישה ימים זה ימות החול, שבת זה יום אחד.
כלומר, יש כמות של ששת ימי המעשה, והאיכות מגיעה בשבת. גם ביום הרגיל, יש לך המון מעשים ותפקידים שהם לכאורה בגדר אמצעי, אבל הם צריכים להוביל למטרה האיכותית. ברגע שאתה רואה שזה מוביל למטרה האיכותית, הרמת את כל העניין הכמותי. בעזרת השם, אנחנו כולנו מקבלים את המלכות של הקדוש ברוך הוא באהבה, בשמחה. אנחנו רואים בכל מקום לפני ראש השנה יהודים מתאספים. זה מוסיף בתהילים, זה עוזר לחברו, זה מועיל לחבר בעיצה, אבל כולם ברצון להוסיף. חודש אלול זה זמן שכולם מרגישים שרוצים להשתפר. ההשתפרות הזאת זה אמירה לבורא העולם, אנחנו רוצים להיות תחת מרותך. אנחנו משתפרים ורוצים עוד יותר להשתפר, כי זה רצונך מאיתנו, שנהיה אדמה לעליון. בעזרת השם, נקבל כולנו שנה טובה ומתוקה, שנה של בריאות ושמחה, שנה של בשורות טובות, שנה שבעזרת השם נזכה לראות שתחזנה עינינו בשובך לציון ברחמים. רבי חנניה בן הקשיא אומר, צה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפי חגיבה להם, התורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו. Thank you.